התמונות הללו של חוליה מנסה לבצע פיגוע רק מוכיחות מה האינטרס האמיתי שעומד מאחורי ההפגנות האלימות בעוטף עזה. בצהל אומרים כי מצד אחד חמאס נכשל כי לא הצליח להביא 100,000 להפגנות, ומנגד חמאס הצליח להעלות היום את רף האלימות באופן ניכר. סמוך לשעה 10 בבוקר החלו לצעוד אלפים לעבר הגדר. הפעם הם נפרסו ב-12 מוקדים ולא בחמישה כמו שראינו עד היום. המטרה הייתה ברורה, לייצר לצהל תעסוקה גדולה יותר בכמה מוקדים. אולם בצהל נערכו לכך מראש, ועם חלוף הזמן תגברו בעוד ועוד לוחמים שהתאמנו להתמודד עם ההפגנות האלימות הללו. רעש הירי היה תמיד באוויר. לא היה רגע אחד של פשרות מצד הצבא. כל ניסיון פיגוע נענה בתגובה של התקפת מטרות בעומק הרצועה. בעמדות חמאס ועד בסיסי אימונים, חיל האוויר וטנקים תקפו שוב ושוב, חמאס לא נרתע. גם בגבול מצרים העלו כוננות. עשרות הרוגים, למעלה מ-2,000 פצועים, רובם הגדול משאיפת גז מדמיע. צהל יצר מיסוך אלקטרוני במטרה לשבש הפעלת מטענים מרחוק. חמאס בתגובה שיגר עוד ועוד עפיפונים, שניים מהם נפלו בשדות וגרמו להצתות. רחפנים הפילו את השאר. היממה האלימה הזו, לצד החשיפה הבוקר של השב"כ שעצר פעילי חמאס שסיפרו בחקירתם איך ארגון הטרור הממומן מאיראן משלם עבור ההפגנות, הוכיח כי פניו של חמאס להסלמה. כעת נערכים בצהל להחרפת האירועים מחר, בתקווה שימנעו מהמחבלים לחדור לשטח ישראל ולהוציא פיגועים קשים. בצהל אומרים כי ינקטו בצעדים חריפים, גם אם זה אומר תקיפות תשתיות בעומק עזה, במטרה לעצור את גל ההסלמה הנוכחי ולהראות לחמאס כי צהל נחוש יותר מתמיד.